דוד המלך הוא כנגד משה רבנו עליו השלום. פעם משה רבנו כתב 5 ספרים, כך דוד המלך כתב 5 ספרים. מה הספרו של משה מתחלק ל7, יש פרשה אחת שעתידה לעתיד לבוא להידרש, כמו שהגמרא אומרת בפרק כל כתבי בשבת קט"ז, כתוב שמצילים פרשה משריפה אם נפתחת שריפה, פורצת שריפה בשבת, ויש ספרי תורה. אז אם יש שם 85 אותיות שכתובים, מצילים אותו. כך כתוב בגמרא. כמו הפרשה של ויהי בנשוא אהרון. פרשת ויהי בנשוא אהרון, יש שם 85 אותיות. אז אם יש גודל של פרשה כזאת, מצילים את הספר תורה. ולא רק הספר מצילים, יש הלכה שמצילים גם תיק הספר עם הספר. שהמחזיקים של הספר, אלה שמשמרים את הספר, כלומר הבית של הספר תורה, כמה אותו מצילים בשבת, מהשריפה. מכאן למדנו שפרשת ויהי בנשוא אהרון היא פרשה נפרדת. כך חז"ל אומרים, שבעצם יש 7 ספרים. ספר בראשית, ספר שמות, ספר ויקרא, ספר במדבר עד פרשת ויהי בנשוא, זה 4 ספרים. ספר חמישי, שזה פרשת ויהי בנשוא, ספר שישי, מויהי בנשוא הלאה, עד סוף במדבר, ספר שביעי, ספר דברים. גם בתהילים, בסך הכל יש לכם 5 ספרים, אבל מחולקים ל7 ימים. אבל בקריאה שאנחנו קוראים פה, שימו לב טוב, מחלקים את זה בצורה אחרת. ואתם תגיעו למזמור קי"ט, שהוא ספר בפני עצמו, כמו ספר בפני עצמו. עכשיו אתם תקראו את הקריאות, תסיימו עד קי"ח בסוף. קי"ט זה כמו קריאה בפני עצמה, ואחרי זה אומרים את הסליחות שלו, ואחרי זה ממשיכים. אנחנו נמצאים בזמן מאוד מאוד גדול. הזמן הזה נקרא חותם שבחותם. אומנם הקדוש ברוך הוא דן את כל עם ישראל בראש השנה, כמו שאנחנו אומרים בנתני תוקף. בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון. אבל חותם שבחותם זה בהושענא רבה. כלומר, גם כשהספרים חתומים, סגורים, מעטפות סגורות, עדיין זה לא נמסר לדבר. זה שמוציא את זה בהוראה, תוציא, תתחיל לחלק. זה מתחיל עכשיו. אם היינו חוזרים בתשובה היטב, שנה שעברה בזמן הזה, כמו שצריך, ביום הושענא רבה, ובאמת עם ישראל היה מוטה יותר לכף זכות, אולי, אני לא יודע, אולי היינו ניצלים מהדבר הנורא הזה שקרה לעם שלנו. שהשם יחזיר לנו את כל החטופים בשלום אמן. לשלום לביתם אמן. חיילים שיחזרו בשלום לביתם אמן יהי רצון. כמה סובלים, כמה אנחנו מאבדים, כמה צער יש לנו. אנחנו שומעים כל יום, הנה עוד חייל ועוד אחד. ובאיזה צרה וצוקה עם ישראל נמצא. אבל ברוך השם, שלא ישבית לנו גואל. וגם עכשיו, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. שומרני כאישון בת עין, ממש ככה. מה הסוד הגדול של ליל הושענא רבה? הסוד הגדול הוא שליל הושענא רבה ויום הושענא רבה זה יומו של דוד המלך. כשנכנסים לסוכה, כל ערב וערב או כל יום ויום, יש קריאה שאנחנו קוראים לפני הכניסה לסוכה.
בערב הראשון, בסוכות ישבו שבעת ימים, הביאו לאברהם, לשון של הזוהר, יבוא אברהם וייכנס לסוכה, ואימו שיעלו 6 האושפיזים, בקיצור כל 7 אורחים שיכנסו לביתנו. ככה בכל לילה ולילה אנחנו קוראים. בלילה השני יעלה יצחק ואימו כל האושפיזים. אבל תדעו לכם שלפי הקבלה, בצורה אמיתית, זה רואים את זה בזוהר הקדוש פרשת אמור, מפורש. כל לילה ולילה מצרפים את אברהם אבינו בכל מצב לכל קריאה. כלומר, כמו שאנחנו בספירת העומר, אנחנו סופרים. אומרים, ספירה ראשונה זה חסד. הלילה הראשון חסד שבחסד. לילה השני גבורה. נכון? לילה השלישי תפארת. ככה בלילות האלה שאנחנו מזכירים, לילה הראשון זה חסד, אברהם אבינו. לילה השני, גבורה יצחק אבינו. כשאנחנו אומרים את הגבורה, תמיד צריך להזכיר איתו ביחד. חסד שבגבורה, תמיד זה מתחיל בחסד, כי אברהם זה הראשון. בכל לילה ולילה אנחנו מזכירים את זכות אברהם. תזכרו את זה. בלילה השלישי אנחנו מזכירים תפארת. אנחנו אומרים חסד שבתפארת. אחרי זה חסד שבנצח, חסד שבאור, חסד שביסוד, ואחרי זה חסד שבמלכות. היום בלילה זה חסד שבמלכות. עכשיו מה העניין הגדול כאן? ובוא אני אגיד לכם מה עיניי נפתחו השנה. נו, אתה יודע הרבה דברים, בתיאוריה שאתה לומד, אתה יודע. אבל כשאתה מגיע למצב של עובדות שמדברות בשטח, העובדות שבשטח מראים לך צורה וציור ופנים אחרות, היבט אחר על כל מה שנעשה, הבנה אחרת בכל מה שכתוב, בכל מה שלמדת. ומה אני למדתי? שימו לב היטב, אני אגלה לכם מה הסוד של הלילה הזה. יש פה סוד גדול מאוד. הספירות שאנחנו סופרים, שזה לילה ראשון, לילה שני, כל השנים שעם ישראל שומר את השמירה הזאת של הסוכה, אנחנו מתקרבים לאותו סוף של העולם שיגיע, שעליו כתוב סקוטה לראשי ביום נשק. שימו לב טוב, מה אני אומר לכם? כל השנים שאבותינו ואבות אבותינו שמרו ואמרו את כל הקריאה הזאת בכניסה לסוכה, והזכירו את אברהם, ובלילה השביעי מזכירים את דוד המלך. כוונתנו שאנחנו מקרבים בסוד הפנימי של תיקון המלכות. אם אנחנו עכשיו, כמו שאני חושב, ואנחנו חושבים, ואנחנו לא טועים נגיד, שאכן זה זמן של השנים של הגאולה, אם זה נכון, אז אנחנו נמצאים עכשיו בסוף של הסוף של המלכות שבמלכות, של התחתית שבתחתית, שכבר אין מקום אחר ללכת, ושם כבר חייב להתגלות משיח בן דוד. שימו לב טוב. אבל מה הולך לקרות? הולך לקרות שגם החסד מגיע לתחתית של התחתית של החסד. אתם מבינים? זאת אומרת, יש לכם שק שכתוב עליו, על השק הזה, ייעוד מסוים. זה הולך למטרה מסוימת. אתה ממלא אותו. 2000 שנה ממלאים את זה. כל המצוות של עם ישראל. מתי הוא מתמלא? שהוא מגיע לסוף שלו. לגמרי. אם אנחנו הגענו למלכות שבמלכות, שזה השיא של השיא, ששם צריך להתגלות משיח בן דוד, אז זה הסוף של מידת המלכות לגמרי. שימו לב. ואם כן, באותו שנה, זה אחד הסימנים שלי דרך אגב, צריך להיות גם כן דבר אחר, שגם בחסד צריך להיות חסד שבחסד שבחסד. מה זה אומר?
שצריך להיות שתי כיתות בעם ישראל, שתי קבוצות. ואת זה אני רואה היום בדור הזה. לא היה את זה מעולם. אני שואל את עצמי שאלה, באמת אני שואל. פגשתי עיתונאי טוב, בחור טוב. הוא ניהל את היום של יהדות גיאורגיה. קוראים לו עופר חדד. הוא הזמין אותי לעלות לבמה. היה לי איתו 2 דקות שפגש אותי, שלום עליו, אני רוצה תמונה איתך, הכל טוב ויפה. אמרתי לו, אתה בחור נחמד נראה. אני מודה לך שאתה מאזן לפחות באותם הערוצים שמשקרים לעם, אתה מנסה לאזן קצת ולהגיד דברים של אמת. מה הוא ענה לי תשובה, אתם יודעים? הוא לא אמר תודה רבה, נכון, אני מקבל את זה, לא. הוא אומר, אני מנסה ללכת עם השכל הישר, ואני חושב שהדרך שלי זה השכל הישר. שימו לב, תשובה טובה הוא נתן לי, אהבתי את זה. לא התרברב, לא אמר מה פתאום, אני כלום, לא צריך להיות שקרן. אני כן, אני מנסה להיות בשכל הישר, כלומר אני הולך ישר. אלה שלא הולכים בדרך ישרה, להם יש בעיה. ואני באמת שואל את עצמי, איך יכול להיות, אנשים משכילים, מלומדים כל כך, רואים תמונה אחת, זה מפרש את זה כך, וזה מפרש את זה כך. תסבירו. לא מבין את זה, לא הבנתי את זה. היום מתברר, וזה ברור, היום מתברר עוד הודיעו, עכשיו, היום הודיעו בבוקר, או אתמול, לא יודע, שמעתי הודיעו, דבר מעניין, שתקשורת זרה אומרת את זה כבר, שההפגנות שנעשו בישראל לשחרור השבויים, רק הזיקו לשבויים. את זה אומרים בימין הרבה זמן, אני שומע את זה מביבי, מכולם, תפסיקו, זה מזיק לנו. הם לא, הצד השני, מה פתאום? צריכים לצעוק, איך? 2 אנשים חכמים, זה חושב שזו הדרך הנכונה, וזה חושב שזו הדרך הנכונה. והוויכוח הזה ככה, כל השנה וחצי האחרונים. האם הרפורמה המשפטית טובה? אתם גרמתם לבלגן, או הטייסים שאמרו אנחנו לא נטוס, גורמים לבלגן. אבל 2 עובדות, אלה אמרו לא נטוס, ואלה עשו רפורמה משפטית, הכל נכון. השאלה איך אני ואתה רואים את זה. אז יש חלק בעם ראו את זה כך, יש חלק בעם ראו את זה כך. איך זה 2 סוגי ראייה על תמונה אחת, ריבונו של עולם? איפה ההיגיון? הרי זה ברור לחלוטין שאם הטייסים יודעים לא נטוס, והחמאס אומר, שמענו אותם שלא יטוסו, מצאנו הזדמנות, אז איך אתם לא רואים את זה הצד השני? מה התשובה? שימו לב טוב. פה עכשיו אני אומר לכם, וזה הכוונה של הדברים, זה מביא אותי פשוט שאני מתבונן בעומק של הדברים, מביא לרעיון. מי היה בדורו של אברהם שיא הרוע? מי היה? לא. נמרוד היה רשע גדול. אברהם היה איש החסד, חסדים, הכנסת אורחים, קבלת פנים, 4 רוחות, להכניס אנשים הביתה, להאכיל, להשקות, לתת לכל צמל. מי היה נגד שלא היה מכניס אורחים? סדום? סדום ועמורה, איזה לא? סדום ועמורה. מה היה החטא של סדום ועמורה? לא להכניס אנשים הביתה. הכניסו, קיצצו לו רגליים, מתחו אותו, הרגו אותו, השם ירחם. זה איש חסד ברמות לא רגילות, וההפוך, תורת ההפכים זה נקרא. ההפוך שבהפוך מי היה? הרשעים האלה. מה הקדוש ברוך הוא אומר? המכסה אני מאברהם את אשר אני הולך לעשות, עם סדום ועמורה? מה זה קשור לאברהם, ריבונו של עולם? מה הקשר? אברהם הצדיק לאותם הרשעים. הרשע חוטא, תקע אותו. מה אתה רוצה מאברהם? כי אברהם זה ההפך שלהם. ואולי הוא, הצדיק הזה, יכול להביא את ההפכים האלה, הרשעים הגמורים, להעלות אותם אליו. ובאמת אברהם ניצח, לא הצליח. זאת אומרת, שיא החסדים שבחסדים באברהם, יהיה גם שיא הרישות שברישות
בצד השני. וכשמלכות מתוקנת, ואתה מצרף איתו את החסד של אברהם, חסד מתוקן, והמלכות מתוקן בשיא, שם משיח מתגלה. וחז"ל גילו לנו שלפני שמשיח מתגלה, ההפכים האלה בעם ישראל יצוצו. מצד אחד אלה חושבים כך, מצד שני אלה חושבים הפוך, לגמרי הפוך. אלה בדרך התורה, מעללים את השם בעזרת השם, השני מה פתאום אתה מזכיר בעזרת השם? מה זה? זה בעזרתנו. מי זה השם? ריבונו של עולם. ממש הפכים. אומרים לך שבליל השנה רבה, החסד של אברהם אבינו, שהוא נפגש עם המלכות של דוד, עם המלכות מתוקנת עד הסוף, כמה החסד של אברהם משפיע והרשעים, בדור הזה שעליו אנחנו מדברים, יתחילו לחזור לכיוון התורה. ואני אומר לכם, תזכרו מה אמרתי בראש השנה, מה אמרתי לכם? שעכשיו מתחיל, השנה הזאת, שנת תן כבוד לעמך, שנה שאחריו אתם תראו צדיקים יראו ישמחו. לאט לאט, להיות צדיק, מחזיק תורה, לומד תורה בארץ, זה כבר לא יהיה מילת גנאי. אתם תראו שינוי, שיתחילו לקבל את זה. מה קרה? כי התיקון ממש עובד, זה התיקון. וזה הסוד של הלילה הזה. זה הסוד של הלילה. חסד שבמלכות, חסד של אברהם ומלכות של דוד. ואנחנו ממש, יכול להיות שאנחנו ממש מגיעים לשנים הכי מיוחדות של עם ישראל. אבל אמרתי לכם, ריבונו של עולם, מה שרש"י כותב על תהילים, פרק ד', שזה כולם צריכים לדעת, זה פירוש רש"י, זה לא שלי. רש"י אומר, בשלום יחדיו, אם אנחנו כולם בשלום ביחד, עם ישראל, אשכבה ואישן, כי אתה השם לבדת תושיבני. לא יהיה לי פחד. שום אויב לא יהיה נגדי. כל הבעיה שלנו, שאנחנו לא בשלום בינינו. אין שלום בינינו, יש שלום בין אויבינו. יש שלום בינינו, אין שלום בין אויבינו. הם לא מצליחים להתחבר נגדנו. והסוד של עם ישראל, להתחבר, לנסות להיות ביחד. בשלום יחדיו, אשכבה ואישן, כי אתה. ראשי תיבות תיקחו, תסתכלו, אויב. אויב. האויב גמור. וסופי תיבות של המילים האלה, המון. המון גויים שיבואו. שום דבר. כל ההמון הזה של האויב, הסוף שלהם הגיע. כמו שכתוב בהפטרה שקראנו בשבת. שבת חול המועד סוכות. מה יקראו לאותו מקום שיקברו גוג? בשם העיר. המון. המונה של גוג. המון, כך יקראו. כי כל כך הרבה המון יבואו. המון. לא ידעו לספור אותם. לא יהיה מספר. כמה מתים יהיה שם של גוג ומגוג. וכל אלה יקברו באותו מקום. אפילו שם עיר יתנו למקום הזה. שם העיר יהיה המון יקראו למקום הזה. אומר לך, זה הוספה שלי, שאם תיקחו את הפסוק הזה, ראשי תיבות, סופי תיבות, אויב המון. זאת אומרת, כולם אלה הולכים, כולם נופלים. כל האויב הזה, ההמון הגדול, גוג ומגוג. תשתו בשקט, הקדוש ברוך הוא יטפל בהכל. מה היה בזמן חזקיהו? קרא קריאת שמע, הלך לישון, מלאך יצא מהשמיים, 185,000 ראשי גייסות, עשה להם משבר ככה עם שתי אצבעות. כתוב יצא חשמל, ככה, זה משבר הקטן. היום אומרים יש לייזר עוד מעט. לא רב לייזר, זה קרן לייזר. עשה ככה עם לייזר, מי שברך אבותינו הקדושים הטהורים, ואז חלולים, פגרים, מנוחתם בגן עדן. עשינו להם השכבה בבית כנסת. אני אמרתי, קדיש על סינואר. אני התחייבתי, נכון? אמרתי, אם אני זוכר שנסראללה לוקחים אותו לעולם שכולו רע, וסינואר גם מצטרף אליו, קדיש עליי. זה לא, אני לא אומר את זה בשבילם קדיש. אני אומר קדיש שבח לבורא עולם, ואמרתי את הקדישים האלה, השכבה לא, אני לא אזרקי אותם מהשכבה. אין לי איפה להשכיב אותם, כל המקומות תפוסים אצלנו. רק לאנשים מיוחדים. אני אעלה אותו בספר תורה, חס ושלום, שאני אזכיר את שמו.
אבל בעבוד רשעים, רינה, לשמוח. עכשיו תתפללו טוב, שהקדוש ברוך הוא יצרף אליהם לזימון, הרי בזימון צריך 3. אז חמינאי הזה שם בפרס. אז כתוב לכם בהפטרה, גם זה כתוב בהפטרה של שבת, נכון? מה כתוב שם? תעלה חמתי באפי. ב' זה בהירות. א', איראן, שנקרא פרס גם. ופ' זה פלישתים, הפלסטינאים, יימח שמם ויבט זכרם. וי' זה ישמעאל, כל הישמעאלים מסביב שיש לנו. כולם ביחד, הקדוש ברוך הוא אומר, אני שולח אותם אחד אחרי השני. זהו. לכן, אנחנו צריכים לעשות זימון, ברכת הזימון. לברך אלוקינו, שאכלנו משלו. שואל התוספות יום טוב, והחידושים שלו על מסכת ברכות. יש פה בחורי ישיבות, אני גם אגיד את זה ככה. בספר תורה שאתם עולים, מה אתם מברכים? ברכו את? השם המבורך. מה זה השם? י' ק'? אוקיי. למה לא אומרים ברכו את אלוקינו המבורך? למה בזימון אמרו, בזימון שמזמנים, לברך אלוקינו שאכלנו שלו? למה לא אמרו שם לברך השם שאכלנו שלו? למה אלוקינו? זה נותן תשובה יפה. הוא אומר אלוקינו בכל מקום זה מידת דין, אבל מצד הדין מגיע לנו אוכל. אנחנו השם ברא אותנו, אנחנו עבדים שלו, ברא אותנו. מי שברא אותי צריך לפרנס אותי. אז כמו עבד שפונה לאדון שלו, תן לי לאכול, מה אתה? אם אתה בראת אותי, לקחת אותי, קנית אותי, תן לי לאכול. אז לכן אומרים, לברך אלוקינו, שזה מידת הדין, כי מצד הדין מגיע לנו שיאכיל אותנו. אבל בספר תורה אנחנו אומרים, ברכו את השם המבורך, כי אנחנו משבחים את בורא עולם שמה. אין לנו שום חיוב. אם הוא לא היה בוחר בנו, מה, הוא חייב לנו משהו? עשה לנו דבר גדול, בחר בנו. אז זה לא שום חובה כלפינו, לנו יש חובה כלפיו. לכן, אומרים את שם השם בי' ק' ו' ק'. אבל אני אומר, הזימון הזה, לא יהיה את השאלה של הגאון בעל תוספות יום טוב. הזימון שיעשו 3 הרשעים האלה, שם בגיהינום, שם באמת אלוקינו, צריך מידת הדין, שיכה בהם. 2, ישראל שלחה כבר לשם, נסראללה, והשני סינואר. שם השלישי חמינאי, אחד עם זקן ארוך, יהיה להם עניין שם ביחד. 3 ישבו ביחד, כמה שרוצים שיעשו זימונים. ובעזרת השם יתברך, שישראל יגבר, עם ישראל, שנצליח ונזכה בקרוב. שאכן באמת יהיה הזמן הזה, זמן של אברהם אבינו, חסדים של אברהם, שיא החסדים, שזה סמל, שאם הגענו לשיא החסדים, ובאמת עמידה משפיעה, זה אומר ששיא הרשעים בעם ישראל, מתחילים לחזור בתשובה. ובאמת אני אומר לכם, אני רואה שמאלנים מובהקים, בחיים לא האמנתי, שמניחים תפילין. אני חילקתי בערב פסח האחרון, חילקתי 50 זוגות תפילין. אני לא חילקתי מעצמי, פניתי למוטי בן משה, הבחור הגרוזיני שלנו, אמרתי לו תזכה, כי פנו אליי מעוטף עזה, כמה משפחות שמכירים אותי. אז אמרו לי, הרב, רוצים לקנות תפילין. הוא לא אמר, לא ביקשו, אלה משפחות עשירות. הם לא ביקשו שהם רוצים מתנות. רוצים לקנות, אבל לא יודעים איפה לקנות. אז אולי הרב, הם קשורים אליי, קשורים לרב זיני, בכל מיני דרכים, לא חשוב. אז פנו, כיוון שפנו אליי, אמרתי, אני אבדוק. אמרתי, למה אני אצא? בואו ניתן להם מתנה. העיקר שאני חוט תפילין. דאגתי לזה, פניתי לבן של מיכו, יצחק, הוא תרם 18 זוגות. מוטי בן משה תרם 18 זוגות, ועוד יש משפחה אחת, לא צריך להגיד שם, גם תרמה 14 זוגות. 50 זוגות תפילין חילקנו. נתנו למשפחות האלה, אני אומר לכם, אנשים שלא ידעו מעולם, עכשיו, לתת תפילין זה אחד, ללמד אותם איך להניח את זה. שהם באים אליך לבית, ולומדים להניח תפילין, או מזמינים אותך ליד אשקלון, וקבוצה של כמה, ואתה מסביר להם, תשמעו, ההתרגשות היא עצומה, פשוט דמעות יורדות לך מהעיניים. ובן אדם אומר, בחיים לא אמרתי שמע ישראל. אבל פעם ראשונה, כבוד הרב, שצעקתי שמע ישראל,
שראיתי את אשתי נחטפת, ואמרתי ריבונו של עולם, ויצא לי, בלי לחשוב פעמיים, אמרתי לעצמי, אני צועק שמע ישראל? אני יהודי, עשו את זה לנו בגלל שאנחנו יהודים, שם התעורר בי הניצוץ היהודי, אז בואו אני אכיר את העם שלי, והתחלתי להתחבר לתורה. תשמעו איזה דברים קורים, תשמעו איזה דברים קורים, כאלה סיפורים יש מלא, שתדעו, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את כולם בתשובה שלהם, שבעזרת השם ניגאל בקרוב, בקרוב ממש, ונזכה לסוכת דוד הנופלת, שתקום על רגליה בעזרת השם. והתיקון הוא כזה גדול, שתדעו, אני אגלה לכם עוד סוד אחד קטן. כשהמשיח יגיע, אנחנו יודעים שיש סעודה של צדיקים. אתם יודעים את זה, נכון? יש גמרא במסכים ק"ט. אבל איפה הסעודה הזאת עושים אותה? באולם הדקל? לשעבר? או מזל טוב? לנוחתו עדן? או לא יודע איזה אולמות היום יש? אופרה? איזה אולמות יש לכם? לא מספיק. באיזה מקום יעשו את הסעודה הזאת? תגידו לי. סדום ועמורה. באיזה אצטדיון כל כך הרבה צדיקים יכולים לשבת? תדעו לכם. אז לכאורה כל אחד יגיד בגן עדן. לא. בגיהינום. בגיהינום, שתדעו. מה הכוונה? לעתיד לבוא כתוב, אין אור של גיהינום. כך כתוב. האש של גיהינום לעתיד לבוא לא יהיה. אבל גיהינום עצמו קיים. מה עושים עם המקום הזה? אז את המקום הזה של הגיהינום, הופכים אותו למקום קדוש. איך מקדשים אותו? עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים. עושה להם סעודה. ומי מברך שם על הכוס? דוד המלך. לי נאה ולי יאה. וזה קורה במקום שלשעבר היה גיהינום. כי התיקון הוא כל כך שלם. כל הרשעה תהפך את הפרצוף שלה, שגם המקומות הרשעים הופכים להיות מקומות של צדיקים. עתידים, כל הבתי קרקסאות בחוץ לארץ, להפך לבתי מדרש. עתידים כל העצים שאין להם פירות, שאין להם פירות. לא יהיה חיסרון, לא יהיה שלילי, הכל יהיה חיובי. לא יהיה רשעה בעולם, הכל יהיה חיובי. עם זה ביחד, כל אלה שהיו רחוקים מהתורה, אתם תראו אותם. והעמך כולם צדיקים, כפשוטו, כולם חוזרים להיות צדיקים. בעזרת השם, נזכה לזה בקרוב בגאולה שלמה, אמן. רבי חנניה בן הגשם, יצא הקדוש ברוך הוא מישראל, תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו,